פרת המלאך. אם היה לנו עיניים רוחניות, היינו רואים איך פורח מלאך, נברא מלאך ופורח, הולך ממתין שם עד 120 של אדם שיבוא לסנגר עליו. המשנה אומרת, כל העושה מצווה אחת, קונה לו פרקליט אחד. פרקליט זה עורך דין. המקובלים אומרים, תדע שזה כפשוטו. ברכת, לקחת כוס מים, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. ראה בן אדם ברחוב בדיכאון, נתן לו חיוך, ברת המלאך באותה שעה. הניח תפילין בבוקר, לחוץ לצאת לעבודה. אומר, אין מצב, כמו שאני לא מוותר על אוכל, לא מוותר על תפילין. כמה צריך להקפיד, אתה עושה מצווה, תעשה אותה הכי טוב. תעשה אותה בצורה מושלמת, בורא פרקליט שמגן על האדם בעולם האמת. מבצע ענק, פרקי אבות בשני כרכים מודרים ומסירים מאת הרב הגאון זמיר כהן, וגם הספר החדש על התנה האלוקי רבי שמעון בר יוחאי לילדים עם יורים מיוחדים, כולל משלוח עד הבית. שלושה ספרים ומשלוח ב-99 שקלים בלבד. הסט המושלם. התעברות שופס, משפחה של אמונה.